פסח מתקרב, הוא כבר נוקש לנו בדלת. אבל הלחץ עוד התחיל מראש חודש אדר. הלחץ של הניקיונות, והלחץ בבית עוד יותר גדול. אז בואו תקשיבו. הסגולה הנכונה ביותר והאמיתית ביותר זה לעזור לאישה. אין סגולה לשלום בית יותר גדולה מזה. הרי האישה שלנו, קלישה ידועה, היא לא עבד, היא לא שפחה שלנו. אנחנו צריכים להבין שהבית שאנחנו רוממנו לבנות בית נאמן בישראל, זה שאני נאמן לה והיא נאמנה לי. אני פה בשבילה והוא פה בשבילי. אז יד ביד, תפשיל שרבולים, תיקח את הסקוטש ברייט ביד, תתחיל לשפשף ולנקות, שגם כן הילדים ילמדו ממך איך אבא עוזר לאימא. עד כמה זה חשוב שהבן שלך שיגדל ויתחתן בעזרת השם, שיהיה אבא טוב, שיהיה בעל טוב, שהילדה שלך תראה שבאמת עושים הכל למען שלום בית, שעושים את הכל מתוך אחדות ואהבה. אז אם דיברנו לעשות אחדות בבית, צריך לעשות אחדות עם עם ישראל, כי הרי זה יציאת מצרים. יציאת מצרים זה אחדות של עם ישראל, להיות עם אחד. עכשיו אני מבין שאני נותן לאשתי, אני נותן לילדים, אני גם נותן לזה שבחוץ. אני נותן לזה שאין לו שום דבר. אם לנו פה יש, זה הזמן עכשיו לתת לאחרים שגם להם יהיה. ברוך השם, היא עוזרת לי ואני עוזר לאשתי. ואני עוזר לשני והוא עוזר לשלישי, כי כולנו עם אחד. יזכה בזאת השם בזכות זה. אמן. ההבטחה. גדול הדור מרן הרב חיים קניבסקי מבטיח גן עדן לכל מי שיעזור להם. רוצים לחלק את זה למי שיעזור להם. כל אחד יקבל גביע. זה מתנה למי שיתרום להידברות. מה הוא יזכה בזאת השם בזכות זה? גם אתם יכולים לזכות בגביע קידוש מכסף שבורך על ידי הרב קניבסקי עבור כל מי שיאמץ משפחה נזקקת לחג הפסח. חייגו עכשיו 073-222-1212.